אם אני זוכרת את דודה שלי, גיזי פליישמן, הבעלה היה אח של אמא שלי. אבל אמא שלי איתה היו ביחסים מאוד קרובים, וכל המשפחה בעצם. ובמלחמה היא הרבה הרבה הייתה אצלנו. העיקר אחרי שהבעלה נפטר ונשארה אלמנה, אז היא הרבה ביקרה אצלנו. ואני גם הייתי בתנועת נוער, מכבי הצעיר, וככה היא הייתה ציונית תמיד. ואני זוכרת אותה גם שהייתה נשיאת ויצו בברטיסלבה. ואימא שלי הייתה הולכת תמיד למפגשים, ולפעמים גם אני נלוויתי ושמעתי את ההרצאות שלה. והייתה אישיות, באמת הייתה אישה מאוד אינטליגנטית, ו... עשתה הכל בשביל הציונות. ואחר כך שבאה המלחמה, השתי בנות שלה הגיעו ארצה, היא שלחה אותם ארצה. אני עוד פגשתי אותם מתי שעלינו ארצה. אבל היא לדאבוני כבר לא זכתה לזה לראות אותם. היחס היה מאוד קרוב גם עם ההורים שלה. שהייתה להם מסעדה ומלון כושר, מה שלא היה יחיד בברטיסלבה. ויש לי רק זיכרונות מאוד מאוד טובות מהזמן הזה. לדאבוני, הסוף שלה היה עצוב, כי תפסו אותה בזמן שהיא כתבה מכתב לשוויץ, והיא כתבה שמה בגרמנית שהם בלואה של האריה, ואחד מהגרמנים נכנס שהיא כתבה את זה במכונת כתיבה, והיא נפעלה והוציאה את הנייר, והוא אמר לה, תראי לי את הנייר מה שכתבת. ואז הוא ראה מה שהיא כתבה, והוא אמר לה, אם את חושבת שאתם בלואה של האריה, אז שגם תקבלי להרגיש את הלואה של האריה. וזה היה הסוף שלה, שלחו אותה לסרט, ומשם עם מכתב מיוחד, איך שהיא באה לחסל אותה. זה סיפר לי דוקטור אוסקר נוימן, שהיה גם בסרט, שעוד פגש אותה. וזה היה הסוף שלה. הבנות כבר גם לא חיות, היו פה בארץ, כבר שתיהן נפטרו. אז רק הזיכרונות, מה שנשאר.